מה נשמע, אחי? מה קורה? בסדר גמור. תקשיב, יש לי באבא דייסון, אני שואב איתו, ואחרי 2 דקות נגמרת הסוללה, ואני לא יודע מה לעשות איתו. אתה יכול לעזור לי? כן, בטח. בדרך כלל רוב הבעיות שהסוללה נגמרת מהר, אחרי 2 דקות, 5 דקות, והיא לא מצליחה לעבוד לאורך זמן, זה אומר שהסוללה נחלשה. לפעמים לא כל התאים נשרפים בפנים, חלק מהתאים כבר לא טובים או לא תקינים, ואז זמן הסוללה בעצם יורד. במיוחד שעובדים על מהירות גבוהה, לפעמים זה אפילו אחרי שנייה אחת נגמר. כשמורידים למהירות אמצעית או נמוכה, זה עובד לפעמים יותר זמן. אבל אם אתם רוצים שהסוללה שלכם תחזיק הרבה יותר זמן, ושיחזור לעבוד כמו שהוא היה חדש, אתם מוזמנים לפנות אלינו. דוקטור דייסון יש לו סוללות עם תו תקן אירופאי איכותי. יש לנו אחריות לשנה על הסוללות. יש לנו משלוחים לכל רחבי הארץ עם סרטון הסבר איך להחליף, זה מאוד מאוד פשוט. דרך אגב, כל אלה שאומרים אלי אקספרס, כל מיני דברים, נכון, זה עובד. לפעמים זה טוב, לפעמים זה לא, לפעמים זה נשרף, לפעמים זה לא נשרף. אני לא מציע לקחת את הסיכון בדברים האלה. כל מי שמעוניין ורוצה יכול לפנות אלינו. 3 פרקים בסך הכל, זה להחליף סוללה, מאוד פשוט. אנחנו יכולים גם לשלוח סרטון הסבר מדויק מה לעשות. גם אנשים מבוגרים, דרך אגב, אישה בת 94 הצלחתי לגרום לה להחליף סוללה לבד, אז אם אתה לא בטוח שאתה יכול להחליף סוללה, אני מבטיח לך שאתה יכול להחליף סוללה. וגם אם לא, ואתה עדיין רוצה שאנחנו נגיע אליך, נחליף לך, ננקה לך, נסדר לך, או שתגיע אלינו ונחליף לך במקום, גם את זה אנחנו נעשה לך. אז מה שצריך לעשות, 1, 2, 3, להוציא את הסוללה, לקחת סוללה חדשה, לחבר אותה, להחזיר את 3 הברגים, והמכשיר חוזר לעבוד כמו שהיה ביום הראשון. שיהיה לכם המשך יום נפלא ויום טוב מדוקטור דייסון. יאללה, היי.